שלום לכם גבירותיי ורבותיי, אנחנו בערוץ טוב, ואנחנו בהמשך הסדרה שלנו, המסע אל העתיד, עם מורי ורבי הפרופסור דוד פסטיג. שלום לך, עתידן, איש אוניברסיטת בר אילן, והתור עתידי, חוקר עתידים. חוקר עתידים, והתקציר של זה עתידן, יופי. אני שוב מודה לך מאוד על המאמץ, שאתה כאן באולפן ולא רק זום, ועוד כל מיני, זום שמום אום, אתה יודע, זה יושב על זה. ואנחנו במסענו היום דנים בבעיה שולית, קטנה, עתידית, בעיית הדמוקרטיה, משפט אני אומר על זה. גדלתי לתוך עולם פוסט מלחמת העולם השנייה, עם הרבה רומנטיקה בנשמה לנוכח המציאות הדמוקרטית שכילד גדלתי על ברכיה, ועוד התנהיתי והתפארתי, הייתי סופר מדינות, כמה מדינות דמוקרטיות יש בעולם, עד נפול האימפריה הרוסית היו 27 או 29, אני לא זוכר את המספר המדויק, ואנחנו, זה תמיד עשה לי וואו. וזה נראה מושלם ונצחי, ואנחנו היום בעולם שהדמוקרטיות מסובכות ביותר ביותר, בעיית הדמוקרטיה, ועכשיו אתה. צריך קודם כל לשים לב לדבר מאוד חשוב. אין שיטה שהיא מושלמת, כולנו יודעים את זה, וכל שיטה לאחר זמן מה, מתחילים לבקוע ממנה תופעות הלוואי שלה. שדים ורוחות. נכון. אנחנו נמצאים באותו שלב בשיטה הדמוקרטית. בכל העולם. זה בא לידי ביטוי גם פה בארץ. למעשה, מה זה השיטה הדמוקרטית שאנחנו מכירים אותה? בלשון פשוטה מאוד. זה בא ואומר כך. לפני כן, הסמכות הייתה בידי מלכים שהיו בהתחלה אלים, הם בעצם אמרו את הדבר הנכון, אחר כך היו הנציגים של האלים, אחר כך היו כמובן כהני אלים, ולפני כ-400 שנה המין האנושי עבר לשלב הבא בהתפתחות שלו, שבו הוא אמר, אוקיי, כל האלים הללו והנציגים שלהם רק גרמו לקטסטרופות בהיסטוריה, על מנת שזה לא יהיה, אנחנו נעביר את הסמכות אל הריבון החדש, שזה העם. העם יבחר את הנציגים שלו, וכמובן ניסו לבנות מערכות מאוזנות, מחוקקת, מבצעת ושופטת. נכון. רשויות. כאשר אין אף אחד שלמעשה הוא מקור הסמכות ומקור הערכים. זה היה הרעיון הכללי, ואחד המרכיבים החשובים של השיטה הזו, זה היה חופש הפרט. זאת אומרת, האדם הוא במרכז. האדם הפרטי הזה, יש לו זכויות, הוא נולד כאדם, הוא לא נולד כנתין. זמן מה לוקח עד אשר אנחנו מממשים את הזכות הזו במערכת החוקים שלנו. אבל ככל שהזמן עובר, מתחילים להיווצר התופעות הלוואי של זה. אחת התופעות הלוואי הכי חשובות, הכי בולטות כרגע, זה שברגע שאתה הופך את האדם במרכז, הוא הופך להיות, החברה הופכת להיות מעין אטומיזציה של החברה. זאת אומרת, כל אחד הוא במרכז ואין סוף מרכזים. כל אחד לעצמו. וכל אחד לעצמו, ואין הבנה של הצרכים של האחר, ולכל אחד יש זכויות אולטימטיביות, ואז ההתנגשות בין קבוצות הופכת להיות יותר ויותר ויותר חדה, והקבוצות זה לא קבוצות גדולות, אלא זה אנשים. זה, כל אחד הוא בעצם קבוצה הופך להיות. זה השלב שבו אנחנו נמצאים בהיסטוריה, בלשון פשוטה. עכשיו השאלה היא, מהו השלב הבא של הדמוקרטיה? כי כל מערכת חייבת לעבור רפורמות, חייבת לשפר את עצמה כל הזמן. אחרת היא בשקיעה. אחרת היא בשקיעה, בדיוק. אני רוצה לשאול לסכם, רק לראות אם הבנתי. אתה אומר הוא שבגלל אותו רעיון של אדם במרכז, שזה גם הרעיון החילוני צריך לומר. נכון. הליברלי. בדיוק כך, בדיוק כך. בדיוק כך. אתה אומר שבעצם התודעה האטומית, נקרא לזה תוצאת האטומיזציה, היא בסופו של דבר משפיעה על התודעה ועל הליכוד החברתי. אמנם לא בדור הראשון, אז אולי בדור השלישי או רביעי החמישי, בסופו של דבר האטומיזציה הזאת, הופכת את החברה לא למולקולות, אלא לאטומים. פרודות. בדיוק. והפרודות הללו באות לי ביטוי, אני רוצה לקחת שתי דוגמאות ולשאול גם לגבינו. אחת, האם זה מה שקרה בספרד? זה קרה בכל מקום. בלגיה, קנדה. בניואנסים שונים, כי כל מקום זה קצת שונה. צרפת קצת. כי לכל מדינה, ארצות הברית. וכל מדינה ולכל תרבות, יש את הניואנסים ואת הצבע שלהם.
אצלנו יש צבע אחר, מאוד מיוחד, שיש לנו גם שכבה שהיא יהודית, אוקיי? שהיא יש בה איזה כלל נוסף, היא לא רק דמוקרטיה, אלא היא גם יהודית. ולכן זה מה שאנחנו רואים, בעצם ההתפרקות הזו לקבוצות. תסביר לי למה, אני רוצה שתמשיך במסעך, נקרא מסעך, אבל נקרא לזה צבי שנרוף, שאלת ביניים. למה זה מלווה בכל כך הרבה סנאות ואנרגיה של סנאה? אני ביקרתי בספרד בימי המהומות הגדולות שמה, ופתעתי מהאיבה, אני תמיד, אני מכיר את ספרד מצוין, אין סוף סמינרים, מכיר אותה היטב, והתפלאתי כשראיתי את הסנאה הגדולה, וחשבתי שהיא נכבשה אחרי המלחמה האיומה ב-33. הסביר לי. ראה, המושג ציוויליזציה פירושו התארגנות של הכלל. שכל אחד עושה משהו אחר, יש יחסים בין הפרטים, יש הסכמים בין הפרטים, יש הסכמות שהן לא כתובות, וברגע שהפרט הופך להיות הכי חשוב, הוא מפסיק להיות מודע אל האחר. מיני ווה, זה בבת אחת זה מתרחש, כי הקהילה התפרקה. ברגע שהקהילה התפרקה, כל אחד כל כך מאמין, הוא כל כך מאמין שהוא הצודק, כי אין לו איזונים עם קבוצות אחרות. זה כמו שילד שגדל לבד בבית, לא עם 3-5 אחים. ילד שגדל עם 5 אחים, לאט לאט הוא מבין שיש מסע ומתן כל הזמן עם האחרים. זה תשחק אתה, אבל אחר כך אני אשחק. ברגע שאתה גדל לבד, אין לך עם מי לשחק, אתה משחק עם עצמך. ומי שמפריע לך, מה שנקרא, אתה לא יודע לחלוק. שיירינג באנגלית, מלמדים את הילדים שיירינג, למה? כי איבדו אותה, את המוטיב הזה של שיירינג, כי הם לא גדלו עם הרבה אחים, וישנו ביחד באותו חדר, מיטה ליד מיטה ומיטה מעל מיטה. זה מה שבעצם מה שקורה גם במאקרו. זה מה שאנחנו רואים. אני רוצה לספר לך משהו. עסקתי אי פעם בעבר, לא אכנס לפרטים, בגישור גדול מאוד בין שתי קהילות ענק, אבל ענק. עיר ענקית, דובר במאות אלפים שככה ובעצם ככה. נקודת המוצא שלי הייתה שאני מבין את שתי הקבוצות הללו, וידעתי את שתי הקבוצות הללו היטב, ורק מתוך כך יכולתי לראות איפה אני בסוף יוצר את ה... וזה מה שהיה והצליח. והנה אתה מעלה את זה כאן בפניי, שהמולקולריזציה הזו של החברות, בסופו של דבר כל אחד מתכנס לצדקתו הסופית, הדתית כמעט הייתי אומר, האינסופית, והשני אותו הדבר, ואז הוכחה לבוא התנגדות. עכשיו, יש לזה רקע גם מדעי, אוקיי? המדע של המאה ה-20 זה מדע שבו הבנו שכל הקוסמוס הזה בנוי מאטומים. וזה השתקף אצלנו בחברה לאט לאט. לא הבנו בעצם שאטומים זה מולקולות, ומולקולות זה לא מספר האטומים שהוא שיוצר אותם, אלא אינטראקציה, תנועה שנמצאת שם בין האטומים, היא שיוצרת את המאפיינים של האטומים, של אותה מולקולה. וזה השתקף אצלנו גם בחברה. עכשיו, כמובן המדע יגיע לשלב היותר מתקדם שלו, ואז זה ישתקף בחברה ונתקן את הדמוקרטיה. אז אני אלך איתך קדימה בעניין תיקון הדמוקרטיה, אבל אני רוצה שלקראת סוף שיחתנו שיבוא עוד רגע, נחזור לתוך החברה הישראלית וניקח את מה שאתה אומר ונתבונן בנו עכשיו. אני מניח שנתיב, אני אתיב להבין את מציאותנו באמצעותך, גם צופנו. בוא נתקדם הלאה. אז הגענו לשלב התיקון שזה השלב שיבוא עכשיו או שהוא כבר החל? לא, עדיין לא החל. כי בדרך כלל, לפני שמגיע שלב התיקון, יש פיצוץ, יש שבירה. יש מפץ. שבירת הכלים הידועה, נו כן. נכון מאוד. המפץ הגדול עדיין לא התרחש. בכל הדמוקרטיות, עכשיו רק הוא צובר מה שנקרא אנרגיה. וכשיבוא המפץ, ובכל מדינה יהיה מפץ מסוג אחר, כי יש פה ממון, מלא גוונים. אצלנו הוא כבר התחיל לבוא לידי ביטוי, אבל זה לא המפץ הרציני שיבוא. גלנו חכה. אני עדיין רוצה לעסוק בסקולום, בסדר? אני רוצה לעסוק בעולם. תגיד לי, אנגליה היא דוגמה לזה? שם בעצם אני מסתכל לראות אותם דברים, ועכשיו עם צפון אירלנד, נכון לחוד אירופה וככה, נכון תהליכים מאוד. משוגעים. נכון מאוד, זה משהו הרבה יותר גדול בציוויליזציה האנושית שמתפתחת. ולכן, אנחנו לא שמים לב לזה. אנחנו חושבים שזה, שוב, אצלנו, המיקוד יתר הזה בעצמך,
אתה לא שם לב שזה בעצם דברים שמתרחשים בכל העולם. ולכן גם אין לנו, זה השתקפות של אותה בעיה, של אותה אטומיזציה. ואתה רואה את זה בסילוס למיניהם, ברשתות חברתיות. אתה רואה את זה ביחסים בינלאומיים. כל החשוב, תראה איך רוסיה מסתכלת על אירופה, תראה איך את אירופה מסתכלים, תראה איך צין מסתכלת על העולם. כולם מסתכלים אך ורק מנקודת המבט שלהם. וזה משתקף גם בפרט וגם בכלל וגם כמובן גלובלי. אז ביתר הזמן, לא, יש לנו עוד כמה דקות. לאן אנחנו צועדים? לאן צועד העולם? הדמוקרטיה צריכה לעבור מה שנקרא עוד איטרציה. היא כבר עברה איטרציות. מה פירוש המילה? זאת אומרת, עוד סבב של תיקונים. היא כבר עברה, הרי איך שהרעיון של הדמוקרטיה ושל מדינת הלאום ושל הריבון שהוא העם, כפי שאנחנו רואים אותו היום, זה לא כך התחיל. זה לא לפני 200 שנים או 280. יש פה שלבים. אפשר לראות את זה ממש במדינות שונות, איך שיפרו כל הזמן את החוקה, הוסיפו תיקונים, כל הזמן. המין האנושי כל הזמן עושה את התיקונים הללו על מנת למצוא את האיזונים ועל מנת שהפרט יהיה לו מקום חשוב, אבל הוא לא יבטא לחלוטין את הכלל. Okay? אנחנו נמצאים כרגע באותו שלב שאנחנו צריכים לחזור טיפה להבין יותר טוב את הכלל ולא את הפרט, ולנסות לעשות יחסים חדשים בין הפרט לבין הכלל. עכשיו, זה לא דבר פשוט. אין לנו הוגים רציניים היום, פחות מה שאני מכיר, שמטפלים בסוגיה הזו של דמוקרטיה. המילה הזו דמוקרטיה הפכה להיות מעין... שני שעה ונגמר עניין. כן, זה כאילו כולנו מבינים מה זה. זה כאילו כולנו כל כך ברור לנו שזה תורה מסיני וזה קדוש. לא, זה בסך הכל שיטת ניהול שיש בה הרבה מאוד תופעות לוואי, והיא צריכה עדיין להמשיך להתפתח, והיא צריכה לשקף התפתחות גם מדעית והתפתחות גם כלכלית גלובלית. ולכן אנחנו עוד נעבור כאבים גדולים עד שנפרוץ לשלב הבא. דוד, אני שואל אותך שאלה קשה מבחינתך. בעצם אתה העתידן, ואחר כך נעבור לדבר על הארץ ונסיים. אנחנו הגענו כבר לסוף, חוגים אפילו. האם נכון מה שאני שומע שעדיין אין לך את הפתרון? אתה לא יודע להגיד נוסחה לשם את גביל? אין לי פתרון. פעם ראשונה. כן, כן, תשמע, אני חלק מתהליך היסטורי, אני מנסה, זה לא, אני רק מנסה להבין תהליכים, לא תמיד יש לי פתרון לאיך דברים התפתחו, אני רק אומר שזה נמצא בשלב של עוד לפני פתרון, וזהו. אבל אני לא הוגה דעות בכל התחומים, לא צריך להגזים. טוב, מספיק התחומים שאתה בהם כן הוגה דעות, הנה כתבת את זה, עכשיו בוא נדבר על ישראל. האם כל מה שאמרת עכשיו נותן לי אפשרות להתבונן בתהליכים הקשים שאנחנו עוברים היום ביום ההקלטה של השיחה, אחרי המאומות אתמול, האם זה מאיר את המציאות הישראלית, מה שדיברנו? כן, לפחות כפי שאני רואה את זה, קבוצות מסוימות פה בארץ נטו לגרסה הרדיקלית. פורמליסטית גם. כן, של מה זה חופש הפרט. Okay? ולמעשה ביטלו כמעט את המודעות אל הצרכים של הכלל. איפה זה בא לידי ביטוי, למשל? בתי המשפט. בלי הבתי המשפט. למשל, כאשר יש קבוצה שאומרת, אני רוצה בריכה עם שעות לגברים ושעות לנשים. בא מישהו ממערכת המשפט, שהיא כרגע מייצגת את הדעה הזו. שהוא בעיניי טיפש מוחלט. לא חשוב, לא, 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 אני לא מדבר על כיפשות, אני מדבר על תהליכים שמתרחשים, וזה טבעי שזה יתרחש, ככה אנחנו מבררים את עצמנו יותר טוב, וככה אנחנו משתקפים. בא מישהו ואומר, מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום? אין דבר כזה קבוצה שיש לה צרכים מסוימים. יש עיקרון, העיקרון הוא חופש הפרט. באותו רגע גם זה וגם זה וגם זה וגם זה צריך להיות בבריכה. ולזה אתה קורא לא טיפש. מה, אני רוצה להגיד לך, הוויכוח שהיה על המעיינות, זה אתה, היה ויכוח על המעיינות. אני חושב במונחים ליברליים, כי אני רואה את עצמי ליברל, אבל ליברל לא פוליטי שהיום. אני אומר לעצמי, אני לא מן, הליברל הדגול שבא ואומר, לא, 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 כל החופים יהיו פתוחים לכולם. ואיפה הליברל שאומר, רגע, ויש אנשים שזה הצורך שלהם, מה זה מפריע לך? זה לך טיפה פחות. הרי זה הרעיון הליברלי, אני לא מדבר על החלה, לא סובל את המילה הזאת, אלא להתייחס למציאות, לשונך, ויש צורך כזה ויש צורך כזה, ואנחנו משקללים אותם.
הלוכן? וההגדרה שכנראה... הלוכן? כן, הכיוון לעניות דתי שבו הדמוקרטיות הולכות, זה שהם יבינו שחופש הפרט הוא תלוי ביחסים שלו עם הכלל. אם הפרט אינו ביחסים עם הכלל, הפרט לא קיים. זאת אומרת, כל זכות קיומו של הפרט, זה רק כאשר הוא מתייחס אל הכלל, ונותן מקום גם אל הכלל. אגב, בחזל זה מאוד יפה, האיזון הזה. יש תפילת יחיד, יש תפילת ציבור. לכל דבר יש לנו יש גם את היחיד וגם את הציבור. והגדרות של ציבור הן מאוד מורכבות, זה לא הגדרה אחת. לפעמים ציבור זה שני אנשים, לפעמים זה 10 אנשים, לפעמים הרבה יותר. זאת אומרת, יש פה איזו חשיבה מאוד מורכבת של אותם יחסים בין האדם לבין הכלל. דוד פסיג, הפרופסור דוד פסיג, שמע, ניסיתי קצת להתבונן באמצעותך, לא רק במציאות הגלובלית, אלא גם במציאות הישראלית, ושמתי לב שבסופו של דבר לא רצית להיכנס לתוך הקלחת הפוליטית ממש ולהעיר אותה, אבל העת כן את המציאות הישראלית, הייתי אומר במילים זהירות. הפרופסור דוד פסיק, תודה רבה לך, ואנחנו נמשיך במסענו, ואתם גבירותיי ורבותיי, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, שלום, ביי ביי, ולהתראות.